עכשיו למשהו הרבה יותר נחמד, שמגיע מעכו, מהימים שבהם המים היו נקיים והעיר הייתה נקודה אסטרטגית שממנה ניתן לכבוש את הארץ כולה. מיד תצפו בתמונות תת-מימיות ראשונות של ספינת מלחמה מתקופת נפוליאון שנמצאה מונחת על הקרקעית ממש מול חופי עכו, ספינה שהתגלתה במהלך חפירות שמבצעים במקום סטודנטים מהחוג לציביליזציות ימיות של אוניברסיטת חיפה. את התיעוד המיוחד הזה מביא כתב מבט אלירן טל. כמה מאות מטרים מחוף ימה של עכו, סמוך לחומות העיר העתיקה, התגלו לו מגבר שרידים של שתי ספינות עץ גדולות. האחת ספינת מסחר שהיבאה סחורות מאירופה לנמל, האחרת ספינת קרב ששימשה את נפוליאון בונפרטה. יש הרבה מאוד נמצאים שקושרים אותה כנראה לאוניית קרב, אוניית עזר לצי. אונייה גדולה, זה הממצא התת-ימי הגדול ביותר שחפרו אי פעם בארץ. באינטנסיביות מאוד מאוד רבה, יש הרבה מאוד נמצאים, חלקם אנחנו לא מזהים עדיין. כנראה שהאונייה הזאת מקורה במזרח הים התיכון. קבוצה של 20 סטודנטים ומרצים לארכיאולוגיה מאוניברסיטת חיפה וכמה מתנדבים מארצות הברית ומאירופה חוקרים את הספינה העתיקה כבר כמה שבועות. הצוללים מבוקר עד ערב מנסים לשחזר את צורת הספינה הזאת שיש לה חשיבות היסטורית רבה. בכל יום הם מגלים ממצאים ארכיאולוגיים חדשים, קדים, קערות וגם כלי נשק ששימשו את חייליו של נפוליאון. הנה כאן מוצאים החוקרים כדור תותח עשוי מברזל. זו קערה היא קצת שבורה, אבל זה באמת נדיר למצוא בים. היא ממש למים, גלזורה ירוקה והרבה צמידה עליה. זה אומר שהיא יפה הרבה במים. מצאנו נוד כזה עם פקק. זה עשוי אור? אור, כן, אור פרה. שותים איזה מים. ללוחמים אני מאמין? לא, לחיילים. מה זה? אנחנו לא יודעים את השימוש, אנחנו מנסים לבדוק את זה במעבדה בטכניון. יש לנו כמה כאלה שהם סגורים. מה יכול להיות בפנים? רק ספר. קצת היסטוריה. הספינה מעין זו הפליג נפוליאון בשנת 1799, אז הוא וחייליו צרו על עכו בניסיון לכבוש אותה. אחרי עבודות רבות והפסד צורב, נסוג נפוליאון מחוף ימה של עכו. הטורקים ששלטו בארץ באותה תקופה רשמו ניצחון גדול וחשוב בקרב הימי. 209 שנים אחרי, הארכיאולוגים מחיפה מנסים לאסוף ממצא לממצא כדי לגלות עוד פרטים על הקרב הכושל של נפוליאון. יורדים דרומה לעבר הצ'ק